מישהו יכול להגיד לי איפה זה החדר של רחל? סליחה? מישהו יכול לעזור לי? פשוט נפלתי, ומאז שנפלתי אני מרותקת לכיסא גלגלים ולא מוותרת. הבאתי את זה כתוב, כן. מה שמאפיין את הקושי שלו. בדיוק. אז הבאתי את זה כתוב, גם כדי שנעשה קצת חזרה וגם... אני עובדת סוציאלית קהילתית בתחום של קהילה נגישה בעיריית רעננה. גיבשנו קבוצת פעילים עם צרכים מיוחדים, שמייצגים כל מיני סוגים של צרכים מיוחדים. כנראה שהייעוד שלי זה לעזור לאנשים. אז באתי לרעננה, חיפשתי מה לעשות, ואז גיליתי את הפרויקט הזה של רגיש נגיש. המסר הוא לא שהם צריכים להנמיך את הדלפק, כי מי שעובד עירייה הוא לא אחראי על הדלפק, על הגובה, מי מייצר את זה, הנגר. המסר הוא ליצור להתייחס קשר עין. יש לנו איזושהי סצנה שמדגימה מפגש בין נותן שירות לבין מקבל שירות, עם איזשהו קושי. כן, מי בתור? בוקר טוב. בוקר נפלא. במה אני יכול לעזור לגברתי? אנחנו היינו אמורים לקבל תו חנייה ו... מה השם בבקשה? זמירה ישראלי. זמירה ישראלי. נו, ודאי, זה כבר נשלח לפני למעלה מחודש. אני לא מבין למה לא הגיע. אז מה נעשה בינתיים? אני אסדר לך את התו זמני. איפה יש לנו תו זמני? יש לי תו זמני, בבקשה. תסלחי לי, אבל אפשר לראות תעודה? רק לא נראית אחד. זה מספק אותך? אני זמירה. מתי הגיע התו הקבוע? מצטער, אני לא ראיתי אותך. תסבירי לה בבקשה שזה כבר לא תלוי בי, וזה יכול לקחת הרבה זמן, והיא צריכה להתאזר בסבלנות. אתה יכול להסביר לי? אני נכה ברגליים אבל מבינה עניין. בינגו. אנחנו משתדלים לתת כלים לנותני שירותים, להראות להם איך אפשר לעזור לאנשים עם כל מיני מוגבלויות. אנחנו חושבים שזה עושה להם משהו, והם כנראה משתדלים להעביר את המסר לכולם. ואחר כך עושים דיון עם הקהל. יש לנו פה שני בעיות נגישות, גם פיזית וגם שכלית. הוא מופתע כמו שאנחנו בקהל ישבנו והיינו מופתעים כשפתאום בלה צצה לנו משום מקום. הוא מרגיש אותו דבר, הפתעה, משהו שלא ציפית. אבל מה שאתה כן אומר נכון, עם כל ההפתעה הזאת, הוא מרגיש לא נוח, והתגובה האנושית הראשונה שלו זה לדבר על מישהו רגיל לדבר. הוא רגיל לדבר על האדם עומד על שתי רגליים. במקום זה, כבר אנחנו מזהים, כדאי יותר לדבר אל האדם הנכה, האדם בכיסא גלגלים, אדם על קביים, למרות שזה פחות נוח. הצטרפתי לקבוצה הזאת בשביל להגביר את המודעות בציבור בעצם בעיר. גם את זה? כן, בוודאי. ופה גם צריך... כן, הכל, כן. נו מה, אז מגילה אני צריך לכתוב פה. מגילת העצמאות יותר קצרה. עופר, מחכים האנשים בחוץ. שחכו. אוי, לא, אני מצטער. עופר, לא מבינים פה כלום, אני מצטער. מה לא מבינים? זה עברית. עופר, תשמע. נו. ניתן לך טופס חדש. טופס חדש? בבקשה. תבקש מההורים למלא לך את הטופס ותחתום כאן למטה. אתה לא חייב לעמוד שוב בתור, יש פה תיבת שירות, אתה יכול לשלשל את זה. באמת תודה לך, אני בן 31, מורים. לולא באמת היה בחוץ, אז עופר יכל להיעזר גם בקהל שנמצא בחוץ. לבקש אולי שיעזרו לו,
ואז זה גם חוסך את הזמן. אבל לא תמיד זה נעים לו לגשת מהר ולכתוב, או שכתב שילוב ברור, זה לא נעים גם. הפרויקט הזה נעשה עם המון אהבה, המון רצון טוב והשקעה של כל החברים בצוות, כל הפעילים. ובאמת אנחנו גם מקבלים פידבקים מאוד טובים מהקהילה. נותני השירות, אחרי שהם שומעים את הסדנה, הם באים, נרגשים ואומרים שהם מכירים אדם כזה, ופעם נתקלו בבעיה דומה, ועכשיו הם מרגישים שהם יודעים מה לעשות. אני מאוד נהניתי מההצגה היום, מאוד התרשמתי. נפגשתי עם מקרים שאני מאוד מכירה אותם, ההצגה הייתה מאוד מרשימה, מאוד חשובה, לנותני שירות במיוחד. הרעיון של עבודה קהילתית באופן כללי הוא לבדוק מה הצורך בתוך הקהילה ועם האנשים לפתח את המענה. כשבעצם התפקיד של העובד הסוציאלי, במקרה הזה שלי, זה להוביל את הקהילה, ליצור איזשהו צוות חשיבה וביחד ליצור את המענה המתאים. תכירו, זו רבקה, שהיא שחקנית נסתרת שלנו. משפט המפתח שלנו צריך להיות איך אני יכול לעזור לך, כי כל אחד אוהב שיעזרו לו בצורה אחרת. אחד רוצה שיגידו לו עם שפתיים ככה, אחד רוצה שיכתבו בשבילו, ואחד רוצה שיתפסו אותו, ואחד רוצה שרק ידברו אליו ויגידו לו איפה יש ארגזים בדרך. אז ככה, זה נקודה שהיא בעצם סוגרת לנו את כל המוקדים. שמי שזה לא יהיה, איך אני יכול לעזור לך. גם בשבילה היום זו הופעת בכורה, ומגיעות למחיאות כפיים באמת באמת מכל הלב. מקווים באמת שהמסר הזה של השיפור מודעות, שהוא באמת אצלנו ספציפית בשירות רגיש ונגיש פונה לנותני שירות, אבל באופן כללי שכל ההתעוררות לנושא הזה של מודעות לאנשים עם צרכים מיוחדים והשיתוף שלהם בשירותים רגילים בתוך הקהילה והקבלה המלאה שלהם, זה יהיה משהו שהוא מתחיל מרעננה אבל ממשיך ומתקדם בכל הארץ. לא יפרשו התנהגות של בן אדם, התנהגות שהיא טיפה שונה כישר מפגר או רגע, כאילו מה הקטע שלו, באיזה סרט הוא חי. כי יקרה לנו משהו בחיים, באיזשהו שלב בחיים, וכן, קשה לנו. אנחנו מראים גם את הצדדים החיוביים שיש פה, כן, יש פה צדדים חיוביים, כמה שזה שמע מפתח. אפשר לענות במקבלה, ואחרי כל הקולונה יש סרטה באיזשהו מקום, כל אחד שונה מהשני במשהו. אני חושב שסיימתי.